באה אליי איזושהי בת שירות לאומי, מדריכה, והיא אומרת לי, תשמע, אני רוצה לעזוב. אמרתי, למה? חודשיים את פה. אמרתי, תשמע, אני מרגישה מיותרת. אין לי שום יכולת לתקן את הילדים האלה פה. לא יודעת מה לעשות. אמרתי לה, לגרום לילד לחייך פעם אחת ביום, את יכולה? אמרת לי, איזה מין מטרה זאת? אמרתי לה, את יכולה לגרום לילד פעם אחת ביום לחייך? אמרת לי, כן, אז בוא נספור חיוכים. עזבי לי רגע מטרות מאוד מאוד גבוהות. בוא נהנה מהרגע. עכשיו יש לנו מפגש. במפגש הזה אנחנו יכולים לייצר איזושהי אווירה טובה, נעימה, נינוחה. אני יכול לגרום לילד לרגע אחד, שהוא מסוגל קצת יותר ממה שהוא חושב. אם אני מסוגל לגרום לילד או למורה, שהוא מסוגל טיפה יותר ממה שהוא חושב, זה יום יוצא דופן בשבילי. כי זה משהו שרושם קטן שהשארתי בו. וזו המטרה שלנו. להשאיר רשמים קטנים לאורך כל היום, במקומות שונים, אצל אנשים שונים, בשיחות שונות, בזמנים שונים. זה משהו שיכול לייצר משהו מאוד מיוחד, וזה הדמויות שאנחנו מחפשים. אז לכן אנחנו מחפשים, אני אומר, מנהלים שרוצים להיות במקום יוצא דופן, אהלן וסהלן חבר'ה, בואו לפה, אנחנו נעזור לכם. תחשבו על זה, אולימפיאדה, טופ של הטופ, שם אנחנו נהיה איתכם.